יפו של שנות ה-60 הייתה חממה ישראלית לאהבת הבוזוקי. שם נוצרו וצמחו לגובה היסודות לאומן הישראלי עם המוסיקה היוונית. כיום, ביפו של שנות ה-2000, פועלות במרכז היהודי-ערבי כיתות לימוד שבהן מלמדים חינם אין כסף, נוער יהודי וערבי, נגינה על בוזוקי וכלי נגינה נוספים שמאפיינים את המוסיקה היוונית. ולחשוב? לחשוב שהכל התחיל בגלל חלום של איש אחד, חלום שתחילתו במפגש וטיול משותף באתונה. 2, 3, ו... איך ביוון דווקא נולד לך הרעיון של בית ספר יהודי ערבי ללימודי מוזיקה היוונית? אני לא יודע, פתאום הכל התחבר, וכנראה שאתה היית המוזה. ירי, שאלתי אותך, מה אתה אומר? מה אמרתי? הסתכלת עליי ככה בצורה חצי הזויה ואמרת, אם אתה הולך על זה, אני איתך. אני לך מה, הרעיון הקסים אותי, אבל אמרתי, האיש חולם. האיש חולם, עזוב, הייתי סקפטי לחלוטין. אומר פה, עכשיו הוא מעונן מעוזה, הוא יבוא לארץ, ישכח. אבל החברים שלי הזהירו אותך, שכשאני אומר משהו, אני מתכוון. זה נכון. הנה, היום אחרי 3 שנים. זה נכון. שמעת במאוד לך. רואה חשבון, איש של מספרים, איש של כלכלה, איש של עסקים. מה לך ולבוזוקי? על מוזיקה היוונית למעשה גדלתי, בשכונה שבה גדלתי. זה מה ששמעתי, זה גיל סדנקו. איפה גדלת? גדלתי בראשון לציון. כן. בשכונה שנקראת שיכון המזרח. כן. ושם שמעו יוונית. מי מממן את כל הסיפור הזה? הרי זה המון כסף. עד כה, המשרד שלנו מימן את כל הפרויקט הזה, מתחילתו ועד סופו. היום, בעידן של עג'מי, אני חושב שחשוב לראות דברים טובים ונכונים שנעשים ביפו, גם אם הם קטנים. שיתוף יהודי ערבי, אבל אני חייב לומר שמלכתחילה אמרת, אם אני הולך על זה, זה רק יהיה בית ספר משותף ליהודים וערבים. למה? כי זה יפו. יפו בעיניי, בילדותי, בימים של אריאנה, ואריסן, וטריפונס, ביפו, הכל מתחבר פה. פה ביפו הכל מתחבר. הים התיכון, והערבים, והיהודים, והמוזיקה היוונית, מה יותר טבעי מזה? הסיפוק הוא גדול, אתה רואה? אני לא יודע אם אתה זוכר את הפגישה הראשונה שלנו עם מנהל המתנ"ס. איברהים אבו שינדי. אני זוכר שהוא היה כמוני בהתחלה, סקפטי לחלוטין. הנה, בוא תכיר את איברהים, הנה איברהים. תגיד שלום. אהלן. איברהים, אני לא יודע אם אתה זוכר את הפגישה הראשונה. ישבנו ואתה הנהנת בהסכמה וכאילו התלהבת, אבל אני ראיתי שאתה סקפטי, שאתה לא כל כך מאמין בסיפור, אתה קצת אוטסיידר. שילוב של יהודים ערבים יחד עם הנושא של המוזיקה היוונית, בהתחלה נשמע לי ככה משהו מוזר, הזוי. ספר לי מה קורה עכשיו. יש לנו ממש הרבה ילדים, עשרות ילדים, יש לנו קשר עם בתי ספר, יש לנו גם מבוגרים. היה קשה לגייס אותם את הילדים, להדליק אותם על מוזיקה היוונית. היה קשה, כי ילדים רוצים משהו קל, ילדים מוזיקה היוונית ובוזוקי ובגלמה ולאט לאט. הם רוצים, אתה יודע, פסנתר, דברים ממש מהירים כאלה, אורגנית. קשה, אבל היום יש כמות יפה של ילדים. מצאנו שיש הרבה משפחות שבמקור מכלל מיוון שחיות פה ביפו, ולאט לאט זה התפתח, ואחר כך דלרס שביקר פה, והמערבות שלך, והמערבות של באמת קסלמן, קסלמן, אני חושב שזה דחף. מה שיפה ומיוחד בבית הספר הזה, שלצד הנערים והילדים שלומדים כאן כלי נגינה יווניים, לומדים כאן גם אנשים מבוגרים. המורה לבוזוקי של המבוגרים הוא ניסים אלחנתי. קשה ללמוד בוזוקי גם ככה, בגיל כזה, תופסים? כמו שאתה יודע, המוזיקה זה גשר לכולם, מבוגרים, צעירים, ערבים, יהודים, לכל העולם. הרי זה גשר. וכשזה יוצא להם בפנים, יש לי פה שני תלמידים מיוון, יווניים, להם זה יוצא ממש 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 מבפנים, אז הם לומדים, כן, והם מתאמצים מאוד, וקשה להם, אבל... יאלו, יאלו,